היי, אני שני. ואני שירלי, וכחלק מקורס למידת מכונה עשינו פרויקט על הטיטניק. באמת בהתחלה התחלנו בלייבא את הספריות הנדרשות, ולאחר מכן טענו את הנתונים. הצגנו את החמש שורות הראשונות בכל דאטה סט, ועברנו לשלב ה-EDA. התחלנו מסטטיסטיקות, בהם בעצם הראינו נתונים כמו מינימום, מקסימום, רבעונים, ממוצעים ועוד לכל עמודה, גם לטרנד וגם לסט, ועברנו לשלב של גרפים. הצגנו 4 גרפים, שיהיה קל לצופה בצורה ויזואלית לראות את הנתונים, להרגיש אותם. כל הגרפים הם גרפי עמודות, שגם בכל עמודה יש חלוקה לאלה ששרדו ולא שרדו, לא שרדו באדום ואלה ששרדו בירוק. הגרף הראשון הוא התפלגות לפי המחלקה בה הנושא ישב, הגרף השני התפלגות לפי מגדר, ניתן באמת לראות באופן חד משמעי שיש אחוז הישרדות גבוה יותר לנשים. הגרף השלישי הוא גרף עמודות רציף של גילאים של הנושאים, והגרף הרביעי והאחרון הוא גרף של תעריף הכרטיס, המחיר שעליו שהנוסע שילם. אוקיי, לאחר מכן הגענו לשלב הניסויים, יצרנו באמת כמה פיצ'רים חדשים. הפיצ'ר הראשון הוא Family Size, שמורכב מתוצאת חיבור של מספר בני הזוג והאחים, והעמודה של מספר הורים וילדים, ועוד אחד, שזה מייצג את הנושא שמדובר עליו בשורה, לעמודה אחת של תא משפחתי. ובאמת גם הסברנו לגבי ההשפעות של זה, וכתוצאה מכך, כמאפיין נגרר, יצרנו גם מאפיין is alone, שבעצם אומר אם הנושא הגיע לבד, או במשפחה. ובאמת יש לזה השפעות על ההישרדות שלו. לאחר מכן הפכנו את עמודת הגיל, חילקנו אותה לקבוצות גילאים, כמו ילדים, מתבגרים ועוד. לאחר מכן הפיצ'ר האחרון שיצרנו הוא HP Class, שנוצר מכפל בין עמודת הגיל לעמודת המחלקה שבה ישב הנוסע, ושוב הראינו כל פעם את 5 עמודות הראשונות. פה ניתן לראות שקודדנו את הערכים הקטגוריאליים, שזה מגדר, תחנת עלייה וקבוצת גיל, ושוב פעם הראינו כמה נתונים, אמרנו אותם לערכים בינאריים של טור ופולס. לאחר מכן עשינו את פעולת הנרמול בשתי שיטות נרמול, גם סטנדרט סקלר וגם מין מקס סקלר. המטרה באמת שכל העמודות יהיו באותה סקלה, ולא יהיה עמודות עם השפעה יותר חזקה מעמודות אחרות. ובאמת הכנו בשלב הזה את הנתונים למודל, הוצאנו את עמודת המטרה, את העמודה האחרונה של ההישרדות, ובדקנו שכל הערכים מלאים, ואם לא מילינו אותם, והגענו לשלב המודלים. אוקיי, השתמשנו ב5 מודלים. המודלים שהשתמשנו בהם בעצם לעסוק באימון וחיזוי, זה מודל ראשון שנקרא רגרסיה לוגיסטית. מבחינת המודל הזה הוא משתמש בעצם בסיווג בינארי, הוא משתמש בפונקציה לוגיסטית כדי לחסות את ההסתברות של כל דוגמה להשתייך לאחת משתי הקטגוריות. האלגוריתם השני שהשתמשנו בו נקרא עץ החלטה, הוא אלגוריתם שבו יש בעצם בכל צומת איזושהי שאלה או תכונה, ולפי זה כמובן אנחנו מתקדמים וממשיכים. האלגוריתם השלישי נקרא Random Forest, הוא שיפור של עץ ההחלטה, והאלגוריתם הרביעי זה Gradient Boosting, זה גם שיפור שבעצם של עץ החלטה, והאלגוריתם האחרון נקרא SVM, זה האלגוריתם שמתבסס על וקטורים. מבחינת הבחירה בעצם אנחנו בחרנו את ה-Feature Engineering, מודל הדגימה ו-Hyperparameters לפי 5-Folder Cross Validation בשיטת Grid Search. את התוצאות בחרנו לפי Markov Average F1. אפשר כמובן גם לראות את זה בטבלה עצמה, לראות בעצם את כל ההשוואה של כל המודלים, לפי באמת Standard Scaling CV Score ומין Max Scaling CV Score. לפי מה שאנחנו רואים בעצם אנחנו עושים פה איזושהי בדיקה לראות מה המודל הכי טוב, לפי מה שיוצא בעצם שהמודל שנותן את התוצאה הכי מדויקת והכי טובה זה ה-SVM. לאחר מכן מה שאנחנו עשינו, הרצנו שוב פעם על הטרנסט את ה-SVM. ניתן לראות שאנחנו מבצעים שוב פעם, אנחנו בעצם עושים ספליט טריינינג דאטה כדי לבדוק באמת איזושהי ולידציה, לבדוק שבאמת האלגוריתם שלנו הוא האלגוריתם הכי מדויק שנותן תוצאות הכי טובות. ניתן לראות שבאמת התוצאות שנותן לנו תוצאות שהן טובות, 0.7, 0.8, 0.6, תוצאות שהן באמת נחשבות
כמעט מדויקות. יצרנו פה confusion matrix כדי באמת לבחון את הדיוק של האלגוריתם, זה התוצאות שבעצם הטבלה נתנה לנו, ולבסוף אנחנו בעצם שמנו את המודל גם על הטסט דאטה סט טסט, ובעצם הדפסנו את 5 התוצאות חיזוי הראשונות בטבלה, שזה לא שרד, לא שרד, לא שרד, שרד ולא שרד.